Hallo. Hi. Mach Was noch mal? Geld, schon wie im Sinne da. Hola. Moment. Hola. Ah, hola. Hola. Mi sono chiamato Rosso, mi sono chiamato Wow, Ronit, kein Kalm, noch Tipa. Talmud, Ma, da, ma, immer ma, ma, nicht. ma, מה הייתה החוויה עם הגופה? זה הכל הרגל שלי, כאילו אני עכשיו מעמיד אותו בכוונה. איך שדיברתי מקודם זה היה הכל הרגל שלי. מה הייתה הבעיה שלך? הבעיה במיקרופון שלך, אל תגיד לי מה. דרייברים. אל תגידי לי מה, תגידי לי מה ביד שלך. אתה התקנת כאילו דרייבר לא יום? אני שרדתי פשוט. מה, הלבה עליי היו זורקים צ'יטוסים. אני מוזמן לזרוק עליך, יש לי מלא, אבל אני לא אוהב צ'יטוס. אל תהיה פסר, יענתי עוד שוט. אני רוצה צ'יטוס. תקשיבו, אני הורדתי... איזה כיף לך. זה הכי כיף בעולם. מקס מתחרפן, מתחרמן.